הכל בסדר. אז אין לנו שידור חי בפייסבוק, מסיבות של פייסבוק, הם לא, משהו לא מאפשרים, וזה מדי פעם קורה. אז יהיה לנו הקלטה, מי שלא הספיק להיכנס, הוא יקבל הקלטה. הקלטה יהיה גם בזום, וגם יהיה הקלטה בפייסבוק, אני אעלה אותה, וגם ביוטיוב. אז אין בעיה, אף אחד לא יפספס שום דבר. אז אני אציג את עצמי קודם. קוראים לי, מי שלא מכיר אותי, קוראים לי דוקטור מיכאל קונסטנטינובסקי, אני רופא נוירולוג בהכשרתי, עוסק ברפואה משלימה, ברפואה סינית, הרבה מאוד שנים, ארומתרפיסט מוסמך יותר מ-25 שנה, ואני עוזר לנבחרת אולימפית של ישראל בהתעמלות אמנותית, להתכונן לתחרויות, לעבור את התקופות לא פשוטות באימונים, כדי להוריד את העומס, להוריד את המתח, אימון מנטלי, ואני מעביר קורסים בסדנאות בארומתרפיה, ארומתרפיה מודרנית, בארומה לייפסטייל, בהתקדמות כלכלית על ידי ארומתרפיה, זה בעצם התחומים במה שאני עוסק, חוץ מזה אני מעביר סדנאות מדיטציה רפואית, סדנאות של סליחה מוחלטת, שיטה הוואית אופונופונו ושאר דברים. והיום אני מארח באולפן, אני מארח בת שבע עובדיה, אני עכשיו אציג אותה, אוקיי? אז קודם כל ככה, לבת שבע יש שני כובעים, ורוב האנשים מכירים אותה מעולם ההנדסה וההייטק, פטנטים שהמציאה, מאמרים שהיא כתבה, הקמת קונסורציום לתקשורת אלחוטית לאקדמיה ותעשייה ישראלית, ועוד הרבה מאוד פרויקטים. בהמשך האתגרים במטרות הביאו אותה להעמקה, בחמשת היסודות של פילוסופיה ורפואה סינית, לפנג שוי, לרייקי ולעוד הרבה שיטות רוחניות. אבל הסיפור האישי שלה, שהביא אותה לעולם שבו אני ורבים אחרים כאן בזום הכרנו אותה, זה בעצם לפני שנתיים, מתוך המטרה להתגבר על הכאבים ולוותר על הניתוח שהציעו לה לעשות, היא הגיעה להתעמקות בעולמות של שיטה קוריאנית מפורסמת סוג'וק ושמנים אתרים של מיזם של דוטרה. אז היום אנחנו מציגים לכם ותהנו מההרצאה המרתקת שבת שבע הכינה. אני פה איתכם עד הסוף, אם יהיו שאלות ודברים והערות ופשוט תפנו אלינו ותכתבו בקבוצות, תפנו לאנשים, מי שיזמין אתכם לאירוע הזה, ואז אני נותן את המיקרופון לבת שבע, אני משתיק את שלי, ובבקשה. אוקיי, אז אני באמת נרגשת להציג בפניכם את ההרצאה כאן. זו הרצאה בעצם של, מבוססת על הרצאה בעיקר של דוקטור מיכאל, אני חושבת שגם של איגור שמנחה בהתחלה, ואני הייתי רוצה לחשוף בפניכם, המטרה של המצגת זה בעצם לתת לכם ככה על קצה מזלג טיפה לקטע של שמנים אתרים, טיפה לנושא של ארומה לייפסטייל, אולי קצת אני אביא מהחוויה האישית שלי, איפה אני רואה את זה, מה קרה לי בתוך התהליך, ואני מקווה שאתם תהנו, וצפה שאני אהנה יחד איתכם. אז אני אתחיל. רגע, מרפי, למה זה לא עובד? שניונת. תלחיצי על הכפתור של share screen, כי לפעמים זה תורא, יופי, עכשיו okay. אנחנו רואים, הכל בסדר. אוקיי, 100%. אז שימוש בשמנים אתרים, רגע שנייה, אני יכולה להחליף מסכים? זה יותר פשוט? איך לחלק? דקונת, רגע, פירוטכניקה? אוקיי, יופי, תודה. מעולה. אוקיי. אז ככה, השימוש בשמנים אתרים הופיע באמת כבר מימי קדם. אני חושבת שהמצרים כבר חנתו עם מור ועם דברים נוספים. יש ביוון, ברומא, בהודו, בסין. אני חושבת שיש המון מובאות
בתוך התנ״ך אנחנו מדברים על מור ולבונה, הכהן בבית המקדש השתמש בלבונה, לבונה בכלל נקרא כמו משהו שבעצם נועד באמת להוריד מגפות, תחשבו את כל העולות האלה שמביאים לתוך בית המקדש, ומה זה עשוי להיות כשכל כך הרבה אנשים נמצאים שם, שכל כך הרבה דברים אחרים נמצאים שם, שוכבים שם ימים שלמים, לא כמו במקרר אצלנו וכולי. אז יש המון תיאורים של שימוש בעצם בשמנים מטרים. אם אני אסתכל רגע על... רגע? עמוד חדש, ניונת? נסתכל על בעצם על הזכורים של שמנים מטרים, אז אנחנו רואים שמה שקוראים אותם בתנ״ך, בשם פסמים, נזכרים כבר כמה פעמים. לדוגמה, מדובר על משחת הבושם בספר שמות, ואם אנחנו מסתכלים פה על כל הציטוט של איזה פסמים מביאים, קינמון וקנה בושם ושמן זית, אנחנו רואים ככה מה שיתבהר לכם קצת יותר בהמשך, שנדבר קצת יותר ויותר על השמנים, שגם אז בזמנו לאו דווקא היו רק לוקחים את השמן עצמו, אלא גם עושים לו איזושהי מעילה בשמן, או שמן זית במקרה הזה, שמן עשה לפעמים מה שאנחנו מדברים, וזה קצת יתבהר לכם טיפה יותר. יש כאן ציטוט בעצם מהיפוקרטס, שחי עוד 370 עד 460 לפני הספירה, הוא היה רופא ופילוסוף יווני, בעצם נחשב לאבי הרפואה המערבית, והוא מדבר על, שנחשב לבית ספר הרפואה הראשון בעולם המערבי, שניונת רגע, אני אשקיט פה את הסלולר, והוא כבר מדבר על ככה שבעצם, מה שאחר כך גם אנחנו מכירים את זה בציטוט של הרמב״ם, שבעצם מזונותיך יהיו תרופותיך, ותרופותיך יהיו מזונותיך. גם... החכם הנוסף שנקרא אבן סינה, שהוא רופא ופילוסוף מדען פרסי, שדיבר על שבעצם רואים בו את מי שייסד את הענף של ההיסטוריה של המדעים, גם כן בעצם מאזכר כאן ומדבר על הקטע של הצורך ביותר ידע בעצם על איך משתמשים בעצם הוא מדבר על זה שאין מחלות חשוכות, אם אני אנסה לתרגם ככה בתרגום חופשי, אין מחלות חשוכות מרפא, זאת אומרת לא ניתנות לריפוי, יש רק בעצם חוסר של כוח רצון, כוח רצון בעצם להעמיק, לראות איך לפתור את הבעיה, חוסר כוח רצון לנסות בכל זאת דברים נוספים, ושאין בעצם שום צמחים או herbs, סבי תבלין או דברים כאלה שמיותרים, יש רק בעצם חוסר ידע. אז הוא דיבר הרבה על השמנים האטרים, ואנחנו ננסה גם כן להבין, אז אולי הדבר הראשון זה להבין מה זה השמן האטרי. אז השמנים הם בעצם תרכובות ארומטיות, והן נמצאות בכל מיני חלקים של הצמח, זה יכול להיות בזרעים שלו, למשל כוסברה, אנחנו יודעים שאנחנו מפיקים מזה שני שמנים, אחד מהעלים, ואחד מהזרעים, והשמנים הם שונים טיפה באופי שלהם ובשימוש שלהם. יש שמנים מגבעולים, משורשים, יש מפרחים, אתם מכירים למשל, הרבה מכירים את הגרניום למשל, אז מפיקים אותו מפרחים, הוורד, מפיקים אותו מפרחים. תהליך ההפקה הוא שונה, לפעמים זה הפקה קרה, לפעמים הפקה חמה. יש משרף של עצים כמו הקופייבה, והרבה תרכובות. ולמה בעצם נולדו התרכובות האלה? הם בעצם מגינים על הצמח, הם נותנים להם איזושהי ארומה, אנחנו מדברים על שמנים מטרים, אנחנו מדברים על ארומה, הם נותנים להם איזשהם ריחות ייחודיים, הם לוקחים תפקידים שונים ותהליכים כימיים מסוימים, למשל הם לוקחים את הנושא של תפקיד האבקה, הם גורמים כמו שאתם רואים פה את הדבורה שמגיעה לפרח בשביל להמשיך להביק אותו הלאה, יש להם אפילו דברים קצת פחות ידועים, כמו למשל, לפעמים הם מפעילים איזשהו ריח, דווקא בשביל לשמור על התחום שלהם, ודווקא בשביל שהשאר הצמחים מהסגנון שלהם, או ילכו לבתי גידול, או ירחיבו את בית הגידול, ובעצם משחררים איזושהי ארומה החוצה, כדי שפרחים אחרים ידעו שכבר המקום הזה במרכאות תפוס. זה בעצם, אם אנחנו מסתכלים על השמן האטרי, הוא בעצם הנשמה. הוא בעצם הנשמה של הצמחים, הוא בעצם נותן את כל ההגנה החיסונית של הצמחים. הם שימשו את האנושות, כמו שראינו, במשך יותר מ-6,000 שנה,
זה בעצם חומר נדיף, אנחנו נתייחס לזה קצת בהמשך, כשנדבר על איך לשמור על זה קצת, או איך להשתמש בזה, וזה נוצר בתהליך אבולוציוני של ההתפתחות של הצמחים. המולקולות של זה הן מאוד מאוד קטנות. זה אומר שבעצם, אם אחר כך אנחנו נחשוב רגע על התא, יש את הממברנות של התא, אז הוא בעצם מצליח להיספג לחלוטין בתוך, ברמה התאית. ואחד היתרונות המרכזיים של השמן, של השמנים בכלל, זה שהם בעצם לא משפיעים על איבר בודד, אלא ממש על מערכת. זאת אומרת, זה לאו דווקא המקום שהם נתפסו בו, זה יכול להיות השפעה על כל מערכת העיכול, זה יכול להיות על מערכת הנשימה, זאת אומרת, יש לו בעצם, ויש גם שמנים שמשפיעים באופן, בצורה מקבילית, על מספר מערכות של הגוף. חשוב להבין שהם לא ממכרים, אנחנו עוד דקה נראה ככה בהמשך על מה מדובר, הם בעצם לא מפריעים לאיזון של התהליך של הפיזיולוגיה בגוף, זאת אומרת, הם לא מחליפים איזשהו משהו, זה אומר שבעצם בשמנים הטרם אנחנו משתמשים בתור שחקני חיזוק לכל מיני דברים שהיינו רוצים לעשות, ובעצם זה לא מחליף, אלא באמת עושה המון המון תמיכה. אז קצת על חברת דוטרה. דוטרה מורכבת משתי מילים, זה בעצם מילים מלטינית, שזה דו, מתנת האדמה, והיא בעצם היום החברה המובילה בעולם, גם בתחום של ההספקה, של הייצור, של ההפצה, של השמנים האתרים, דרך רשת עולמית, ומונה ממש, ממש לאחרונה התבשרנו שכבר הגענו, שכבר החברה הגיעה לעשרה מיליון צרכנים. החברה היא פרטית, זה אומר שאין לה חובות, יש לה יותר ממיליארד דולר בנכסים, אתם רואים ככה קצת בתמונה חלק מהנכסים, שזה בעצם גם ה-Headquarters וגם המעבדות ביוטה, יש לה יותר ויותר מעבדות בעולם, אנחנו נדבר עוד דקה על הקטע של המפעלים, יש יותר מ-3,600 עובדים בחברה עצמה, כולם בריאים גם בחודשים האחרונים עם כל מה שעובר עלינו פה, ובכלל בעולם באופן גלובלי, ויש לה חברה משרדים ב-16 מדינות, ועוד מעט, כאילו, זה כבר אנחנו מצפים לזה, אבל גם בישראל יהיה משרד רשמי, למרות שכמו שאתם רואים, אנחנו בעצם עובדים רבות מישראל, גם באופן הזה היום. לחברה יש כמה דברים שמיוחדים, זה לא סתם שהתפתחה להיות באמת מובילה, כל כך מובילה, רגע נסתכל, אתה תעדכן אותי מיכאל אם יש שאלות בצ'אט שצריך להתייחס אליהם? ככה אני רואה שהוא לא נפתח לי. מיכאל? אני איתך, אני אעדכן אותך אם יהיו. אוקיי, כן. מעולה, תודה. אז בעצם לחברה יש כמה דברים, זאת אומרת, הרעיון של החברה, שהוא לא רק הרעיון שלה שנותן גם לעצמה, הרעיון הוא ככה שהצמחים לא יגיעו למפעל, אלא המפעל צריך להגיע לצמחים. מה זה אומר? זה בעצם אומר שבכל מקום, ואתם רואים פה ככה, קצת ככה, על קצה המזלג, חלק מהשמנים, למשל הל קרדמון מגואטמלה, או לבונה מסומלי מאפריקה, והלמון שאנחנו מכירים מאיטליה, מסיציליה, מללוקה, שזה עץ התה הוא מאוסטרליה, ואתם רואים בעצם שכל מקום, בעצם הצמחים גדלים באיזשהו מקום, ששם הם נולדו בעצם להיות שם, זאת אומרת, זה האזור, התנאי גידול שלהם, זה האזור שהם בעצם אופטימליים בו. ואם אנחנו ניקח את הלוונדר, שאנחנו מגדלים אותו ונגדל אותו במקום אחר, הוא לאו דווקא יקבל את אותן תכונות כימיות שאנחנו היינו רוצים לקחת מהשמנים האתרים. אנחנו לא רוצים בעצם, החברה לא עושה איזשהן מניפולציות כלשהן על השמנים, אלא ממש מביאה אותם כמו שהם תיאורים. ואם בעצם כל צמח כזה היה מופק באיזשהו מקום אפילו, אפילו נניח מאפריקה ומתחיל לטוס לרחבי העולם, להטיס אותו לארצות הברית או משהו בסגנון, אז השמן עצמו כבר לא היה מקורי, הוא כבר היה משהו שהיה מתחיל לעבור מטוסים וכולי.
אז בעצם ההפקה שלו נעצית במקום, יש לזה עוד הרבה צדדים נוספים, ברגע שמפיקים את זה במקום, בדרך כלל המקומיים יודעים איך להפיק את זה, יש סרטים מדהימים על הקופייבה למשל, איך מפיקים אותו מהשרף של העצים, האנשים שיודעים בדיוק איזה עץ לקחת, ולמה לקחת אותו עכשיו, ואחר כך לשמור עליו לעוד חצי שנה, שרק אז ייקחו ממנו שוב, כי אחרת השמן לא יהיה טוב, ומצד אחד, ומצד שני העץ לא יצליח להתרפא. המקומיים גם יודעים איך להפיק את זה בצורה הכי נכונה, ויש לזה עוד פן שנדבר עליו עוד טיפה קצת יותר, זה בעצם כל ההסתכלות של דוטרה, בתור קטע של העצמה, גם בתוך חברה של מה שהיא נותנת, וגם העצמה במקרה הזה נניח של בעצם מי שמפיקים את השמנים. אז במקום לגזור עליהם קופון ולנסות לדחוק אותם שהמחירים יהיו כמה שיותר נמוכים, הם בעצם מגיעים לאיזשהו הסכם עם המגדלים, שזה מצב של win-win situation בעצם, הם נותנים להם את הם מבטיחים להם את התפוקה, כשהתפוקה היא באמת פיור תאורה, ומבטיחים להם בעצם את הכמות שהם ייקחו בהם במשך הזמן, ומצד שני נותנת להם את הכסף בזמן, ואז הם יכולים לסדר את המפעלים שלהם כמו שצריך. אם זה באפריקה, אז הרבה פעמים הם מביאים לשם מים למקומות שלא היו מים, ובמקום שאנשים ירוצו עם הדלי הלוך ושוב ויבזבזו את זמנם על זה, או בכלל הקטע של בכלל החיים במקומות האלה, הם בעצם נותנים להם את הכלים איך לעבוד הלאה, איך להצליח להשתפר גם לעצמם, ובעצם גם לנושא הזה של השמנים. אז זה בעצם חלק מלמה זה יוצא כל כך טהור, אבל זה לא כל הסיפור. הייחודיות של יש שמנים אטריים בעולם, הייחודיות של אנחנו מנסים להתרכז טיפה לא טיפה, אלא מתרכזים בפגישה הזאת, בעצם בשמנים האטריים של דוטרה. וההבדל הוא בעצם שלדוטרה היא משתמשת בסטנדרט שנקרא CPTG, שזה Certified Pure Therapeutic, Grade, שזה בעצם שמנים באיכות טיפולית. ולמה זה? ראינו כמה חשוב בעצם לחברה הנושא הזה של התואר. השמנים מכילים רק מרכיבים טבעיים, הם נאספים מהאזורים שאמרנו שהמקור שלהם טבעי. יש המון בדיקות מעבדה ובקרה של איכות שמבטיחים שהשמנים הם באמת תאורים ואותנטיים. זאת אומרת, אני אצטט מאמילי, שהיא אחת מהמייסדות של דוטרה, שהגיעה לאחד המקומות לראות את הלוונדר, ואז שאלו אותה, אוקיי, אבל איזה לוונדר את רוצה? כאילו, מה אנחנו רוצים, מה את רוצה שיהיה בו קצת יותר? אז היא אמרה כמובן שהיא רוצה אותו כמו שהוא. זאת אומרת, הקטע הוא, הנושא, בעצם כל החשיבות של לקחת שמן ולהפוך אותו, ולהיות בעצם ברמה טהורה, שאפשר להשתמש בו באמת, גם לקטע טיפולי, הוא לקחת אותו כמו שהוא, ולא לעשות איזשהן מניפולציות על השמן. מאוד מאוד חשוב גם שהוא יהיה נטול של איזשהם זיהומים כימיים או מזיקים, כי אחרת בעצם לא נקבל איזשהו שמן שהוא יעיל, לא נקבל אותו באמת טהור, אי אפשר יהיה להתחייב שאפשר לבלוע אותו, מה שבעצם לא כל חברה יכולה להתחייב על זה, וגם ההשפעה, אנחנו בעצם מצפים שההשפעה תהיה על הגוף גם חזקה וגם בטוחה וגם נכונה כל הזמן. זאת אומרת, מה שבעצם חשוב לחברה, או בכלל בקטע של שמנים, זאת אומרת, אני חושבת שבקטע של שמנים, אם אתם משתמשים בשמנים, ואני מניחה שחלקכם נחשף לשמנים באופן אחר, ויכול להיות וסביר להניח שחלקכם הם כן מכירים נושא של שמנים, וחלקכם בעצם שמנים זה דבר חדש בשבילו, אבל מה שחשוב לשאול זה בעצם שתי שאלות, ורצוי שתדעו להם את התשובה. אחד זה מאיפה הגיעו השמנים, מה המקור שלהם, ופה אפשר להבטיח שהשמנים באמת אתם יודעים את המקור, עוד דקה נדבר על זה גם, והאם הם באמת בעצם נבחנו, זאת אומרת, האם מישהו הלך ובדק שאלה הם השמנים שבאמת אתם אמורים לקבל. אז בעצם דוטרה עושה פה רשימה, יש כאן, עושה בערך 50 בדיקות שונות,
של דברים שונים. אחד, לראות, יש חלק מהבדיקות שנעשות ממש באזור עצמו, בעצם שבעצם אין, עוד לפני שהשמן עולה למטוס, כשמפיקים אותו במפעל המקומי, נניח אם זה בבולגריה, יש שם את הלוונדר, אז בבולגריה יש שם המפעל, ושם כבר מופעק, ושם באמת יבדקו חלק מהדברים, כמו בדיקה של הקרומטוגרפיה של הגזים, או חלק מהדברים שאתם רואים פה, זה דברים שבודקים אותם כבר במקור, וחלק זה אחרי שזה מגיע למעבדות בארצות הברית. הבדיקות הן בעצם שהחומר לא עבר איזשהו זיהום, לא הייתם רוצים שאיזשהו כנף של פרפר פתאום ייפול לכם בתוך השמן, וכשתשתו אותו, אתם בעצם תשתו איזשהו חלבון. אז חשוב בכלל להגיד, אנחנו נדבר על זה עוד מעט שוב, אבל לשמנים לא יכולים להיות אלרגיים. האלרגיות שיש לנו בגוף היא בעצם לחלבונים, אבל אם ייפול לשם פרפר של, את הפרפר ככה תוך כדי הקטיף, ונכנס בטעות איזשהו חלק שלו, אז אנחנו חס וחלילה, אם לא היו את כל הבדיקות האלה, היינו בעצם עשויים לשתות אותו ולהיות אלרגיים לזה. אז כל הבדיקות האלה בעצם נועדו לכך שנראה שבעצם הדברים הם הגיעו נכונים ולא מזוהמים. יש כאן בדיקות של מסה, יש כאן בדיקות של אינפרא אדום, כל אחד מהם הם בדיקות מרמות שונות, יש בדיקה כמובן למתכות כבדיות, מי שמכיר את הנושא של איזוטופים, אז עם איזוטופים אפשר לעשות הרבה בדיקות, וכל הדברים בעצם נועדו לכך שאנחנו בעצם נבין, נדע שהשמן שלנו הוא בעצם פיור. איך יודעים שזה פיור? אז קודם כל, חברת דוטרה לא עושה את כל הבדיקות בבית, אלא נותנת, בעצם מי שעושה את הבדיקות הם חברות third party, זאת אומרת חברות בלתי תלויות בעצם בדוטרה, זאת אומרת דוטרה לא יכולה להכתיב את הבדיקות ולהגיד, אוקיי, עכשיו החלטתי שזה בסדר, אז אין כאן איזה עניין כזה, אלא מישהו אחר חיצוני עושה לה את זה. וגם מה שחשוב, אולי זה רעיון לפעם הבאה, לשים, בתחתית של כל שמן בעצם יש איזושהי תווית כזאת, זה מה שנקרא אצווה, כמו שיש לכם את זה בזריקות, שאתם יודעים מאיפה זה בא, אז בעצם לכל שמן כזה, לשמנים בודדים, לא לתערובת, שתערובת זה כמה שמנים, אבל לכל שמן כזה יש בעצם את התאריך, את התפוקה שלו. אתם יכולים להיכנס לאתר באינטרנט, source to you, ובעצם לראות את השמן הספציפי שלכם, מאיפה הוא הגיע. החברה קיימת כבר הרבה שנים, ובעצם היא גם אספה הרבה דייטאבייס, זאת אומרת זה לא רק שהיא בודקת מה העניינים, מה קורה עכשיו, אלא בעצם כל שמן שהיא עושה, היא בעצם יכולה להשוות אותו למידע קודם שיש לה, ובעצם לראות כמה השמן הזה טהור או לא טהור, אם במקרה יש איתו איזושהי בעיה. אז אתם בעצם יכולים להבין שיש לכם איזשהו אבא או אמא, ושבאמת אפשר לסמוך על זה, ולהבין מאיפה החברה מרשה לעצמה במרכאות להסביר בעצם שהדברים שלה הם שהשמנים הם שמנים שאפשר גם לבלוע. אנחנו רואים פה חלק מהמעבדות המודרניות של דוטרה, יש בצוות 40 מדענים, יש מומחים מדעיים, יש קבוצת ייעוץ רפואי, יועצים מדעיים פרילנסרים, יש, זוכרת שאורלי סיפרה לנו שהייתה בעיה איזשהו עם הכלב, אפשר היה לפנות למישהו שהוא בעצם להתייעץ מה, איזה שמנים אתרים אפשר אפילו לתת לכלב, באיזה מצב וכו'. זאת אומרת, יש לכם בעצם גם מישהו שכל הזמן עוקב וכל הזמן בעצם מבצע את הדברים ובעצם בודק ומבין למה עושים ועושים מחקרים ושיתופי פעולה, ובעצם גם מישהו שאתם יודעים שאפשר לסמוך ואפשר לבוא לשאול את השאלות כשנדרש. החברה משתפת פעולה עם אוניברסיטאות לרפואה ולמכוני מחקר מדעיים. יש כאן מכוני מחקר לאחרונה שנודעים דווקא בתחום שפחות של כל הנושא של הקורונה וכולי, והיא עושה הרבה שיתופי פעולה בקטע של הריסרצ'. בכלל, ההסתכלות של דוטרה והכיוון הוא גם למה שנקרא רפואה אינטגרטיבית. היא פתחה בעצם בבית חולים יש איזשהו חלק שבעצם שם יש גם רופאים שמטפלים בשיטות הקונבנציונליות, אבל תוך כדי השיתוף של כל הנושא של רפואה משלימה, וגם כמובן עם השיתוף של כל נושא השמנים. יש הרבה מחקרים בחברה, יש מחקרים על בלתי תלויים על ההשפעות של ערכת הרגשות למשל, זאת אומרת של השמנים השונים, של מה זה עושה לגוף, וכולי, אני אתייחס לזה עוד קצת בהמשך.
הודעה אחרונה, ההודעה של האחרונה, התבשרנו שחברת דוטרה התקבלה בפה אחד על ידי כל חברי המועצה המתאמת במכון המחקר הבינלאומי לחומרים ארומטיים, נקראת חברת IFM, והמועצה הזאת, סליחה, זה לא החברה, יש לה בעצם פאנל של מומחים, שהם אלה שמדברים על המגבלות של השימוש, של כל מה ש... בעצם ההחלטות שלהם מתקבלות בארצות הברית, מה שנקרא תקני IFRA, כל מה ששייך לניחוחות, לארומה, דברים כאלה בעצם, כל שמפו, כל מה שיש שם על המדף, בעצם יש איזושהי הגבלה של שימוש, של איך משתמשים, וחשוב היה מאוד, בעצם win-win situation, ברגע שהחברה דוטרה נכנסת למקום כזה, אחד, כי כיצרן הגדול ביותר של השמנים הטרים בדרגה טיפולית, היא בעצם תיקח חלק מאוד משמעותי בארגון ובצוות המקצועי, דיברנו קודם על כל הנושא הזה של ה-CPTG, ובעצם הגישות של מה שהיא משתמשת יוכלו להיות בהם, לעשות בהם שימוש גם בפיתוח של תקני הבטיחות לשימוש בחומרים ארומטיים שאמרנו שבעצם הפאנל של המומחים האלה משתמש. וגם דבר נוסף, אם דיברנו על דייטאבייס ובסיס נתונים, אז חוץ מהבסיס נתונים האדיר של דוטרה, יהיה לה בעצם גישה לבסיס נתונים נוסף, שהוא אדיר של RFIM. אז מה זה דוטרה? אז אני חושבת שלכל אחד דוטרה זה קצת דברים אחרים. אני אנסה להסביר קצת מה האוסף של התמונות שיש כאן מכיוונים שונים. אז מצד ימין קצת הבנו שזה בעצם גם הקטע של המשרדים או מאיפה שהתחיל הכל. ביוטה, אנחנו רואים מצד שמאל איזה כנס אדיר, לדעתי הוא הכנס בארצות הברית, ובעולם הזה של היום שיש פחות כנסים, אז אני באופן אישי שפחות, כאילו אנחנו לא טסים כולנו, דווקא זה נתן לנו added value מאוד גדול, בקטע שבעצם יכלנו להתחבר לכנס בינלאומי, היה אחד כזה ממש לאחרונה בארצות הברית, אחד היה לפני כן באירופה, ובעצם להיות שותפים בארצות הברית זה היה 3 ימים מדהימים, של בעצם גם מצד אחד הודעות חדשות של מוצרים חדשים, וגם המון מידע על מוצרים קיימים, איך משתמשים בהם, שגרת יום. אני מצאתי דברים, פשוט נפעמתי לשמוע את האנשים, אתה שומע שזה ממש רופאים אמיתיים שמדברים, זה לא משהו ש... תהליך של מחירה, זאת אומרת, כל הקטע הזה, אולי נתייחס לזה עוד כמה דקות של דוטרה, השאלה היא כמה לפעמים במרכאות מוכרים לך, כמה היו רוצים שתיכנס לפה, וכמה באמת, כל מיני דברים שאומרים לך זה אמיתי. כשאתה שומע את העדויות של האנשים, מה שזה עשה לאנשים, הייתה שם מישהי שדיברה על זה שהבן שלה היה אחרי תאונה ולא יכל ללכת, ומה ששמנים מסוימים עשו לו, ולאן שזה הגיע. כשאתה שומע את הרופאים שבעצם... נחשפו לדוטרה ולא תמיד האמינו, גם אחד המייסדים בהתחלה לא כל כך הבין על מה מדובר, ומישהי שהיא באה אליו לקליניקה, כשהוא היה רופא רגיל במרכאות, כשבא, הוא עדיין רופא רגיל, אבל כשהגיעו אליו לקליניקה והיא אמרה לו במין תדהמה כזאת, רגע, אתה לא יודע ששמנים הטרים עובדים, משהו בסגנון, אז הוא בעצם הלך וניסה להבין למה היא התכוונה, ומה היא, למה עושים. כשאתה שומע אותו, ואתה שומע בעצם את כל הקטע של הפורמולות שנתייחס אליהם קצת אחר כך, מה בעצם הם הצליחו להכניס בתוך כל שמן, איך הם בונים את התערובות, למה הם עושים משהו מסוים, אתה מגלה, ולמה בעצם זה עובד, אתה מגלה את היכולות האדירות. אני רוצה קצת להתייחס לתמונה באמצע, מי שאתם רואים פה זה באמת אמילי רייט, שהיא אחת המייסדות. אני חייבת להגיד ככה, אולי אני אשתף אתכם קצת מהצד, אבל לי בהתחלה זה נשמע, כשהסבירו לי קצת על דוטרה, נשמע לי, והקטע שהם מפיקים והולכים למקור, ומה שנקרא פה קומפקט אינסורסינג, וזה נשמע קצת אמריקאי כזה, אולי זה קצת שיווקי, וככה אמרתי לעצמי, אוקיי, אז הם באמת עושים כנראה טוב לעולם, וכמה זה אמיתי כל הדברים האלה. אבל אחד הקטעים, ואתם פשוט מוזמנים לצפות, איזשהו סרטון של אמילי רייט שמדברת בעצם על מה שנקרא מאחורי הבקבוק, ובעצם מספרת על כל התהליך של הניסיון למצוא החלום הזה ב-2008, כשכל העולם היה כזה במין דאון, והם דווקא בתקופה הזאת החליטו בעצם לבנות את החברה,
הריצה, מה שהם קוראים pursue the pure, זאת אומרת המרדף או הצורך בעצם למצוא את הקטע של התואר. היא מספרת על כך שכולם עמדו וכבר חיכו בעצם לזה שהיא תמצא את השמן האמיתי, והיא בעצם עברה הרבה מקומות עד שהיא מצאה את השמנים שהיא הרגישה שהם בעצם אמיתיים ויכולים לעשות את העבודה. היא מצד שני מדברת על מה שאמרתי לכם קודם, על הקטע שהיא הולכת לאיזשהו מקום באפריקה ורואה איך שפתאום שאנשים ממש רצים כל הזמן לנהר, ובעצם על הקטע של להביא להם את המים פנימה לתוך הכפר, זאת אומרת לשים את הצינור, והם כולם חיכו שאחרי שהצוות של דוטרה ילך, אז הוא גם ייקח איתו את הצינור והתפלאו שבעצם הברז מים הזה הולך להישאר שם. אז ששומעים אותם מבינים שזה לא איזשהו תרגיל שיווקי, אלא זה באמת, פשוט מזמינה אתכם לראות את זה ולחוות את החוויה בסרטון הזה, ולראות מאיפה, כמה זה באמת אמיתי וכמה זה באמת בא מהלב, ובעצם להבין מאיפה מגיעים כל הדברים האלה. הסמל, זה הסמל אחד שאתם רואים פה של ה-co-impact sourcing, שזה בעצם לעבוד עם המטפלים. אני יודעת שבכנסים הם גם מגיעים ומספרים על כל התהליך, זה מה שבעצם היה בכנסים האלה. אני חושבת שדוקטור מיכאל פעם סיפר לנו בהתרגשות על משהו שהוא שמע, אבל מעבר לזה אנחנו רואים את זה היום כבר, מכיוון שהכנסים היום מחול מגיעים, זאת אומרת יש בזה נוחיות מסוימת במרכאות, אם אפשר להגיד את זה, אבל היום אנחנו עובדים הרבה יותר בזום, שזה הסיבה שאתם בעצם שומעים אותי כאן, ובעצם זה יותר נותן לנו יכולת להיחשף להרבה דברים, שבעבר היינו צריכים פשוט לקחת כרטיס ולהיות חלק מהצופים פה, שאתם רואים פה באולם, והיום אנחנו בעצם יכולים ליהנות מזה שבעצם הכל מגיע אלינו. דבר נוסף, 10% בעצם מכל הרווחים של דוטרה, דוטרה, מה שאתם רואים פה מצד, אתם רואים פה על המסך את ה-Healing Hands, הם בעצם תורמים, והתרומה שלהם הם בעצם להרבה דברים בעולם, לדברים כאלה של לעשות טוב, לעסקים קטנים וכאלה, ושלא ייפגעו הגברים ששומעים אותי, אבל יש כאן הרבה נושא של העצמה של נשים. בכלל כל הדוטרה, אני שמעתי אנשים שאומרים שבשבילם זה הקטע של החופש של העצמאות, בעצם היכולת, השיטה שבעצם דוטרה הולך, אתם לא תראו את המוצרים על המדף, אלא בעצם המוצרים הם משהו שאתם חברים בדוטרה או קונים ישירות מדוטרה, ואני מפנה אתכם אחר כך, כאילו דברו, תמשיכו לדבר עם בעצם מי שהביא אתכם פה לצ'אט, קפץ לי הצ'אט, אז אמרתי הצ'אט, אבל מי שהביא אתכם פה לזום, ובעצם השיטה היא איזשהו העצמה גם של האנשים שעוסקים בזה, גם מהצד הזה של בעצם נותנים איזשהו שיווק לזה, ויש אנשים שמשבילם זה, המשמעות היא בעצם שדוטרה זה חופש או עצמאיות, היכולת שלך לנהל את העסק שלך, ושהכל תלוי בך בעצם. דבר שמאוד חשוב בעולם הזה, שאין עלינו איזשהם מגבלות, והמגבלה, בעצם המגבלות שאנחנו, זה רק הדברים שאנחנו שמים לעצמנו, ולא משהו שמישהו שם לנו. יש כאן המון אירועים, אני אישית עוד לא זכיתי, אני מחכה לכך שבאמת השמיים קצת ייפתחו, כי הבטיחו לנו איזשהו טיול למפעל בבולגריה, והייתי שמחה לראות, רגע, אני רואה שהצ'אט ככה פונה, אוקיי, אני רואה שזה לא שום דבר שאני לא יכולה לדבר עליו, אז להרבה אנשים זה בעצם איזשהו נושא של כנסים, של חוויה של להיות ביחד, אנחנו נהנים היום מהנטוורקינג של להיות איתכם בזום, אבל יש כאן גם הרבה מעבר. נמשיך הלאה. אז בעצם מי צריך את השמנים האתרים? אז בעצם כולם צריכים. אנחנו מדברים על ספורטאים ואנשים שמנהלים אורך חיים בריא, פעיל ובריא, אז אני אקפוץ רגע לשקף הבא ואני אחזור. אז מה שאתם רואים פה זה ידוען, אני חושבת שאני לא צריכה להציג אותו, שבעצם צריך לזכור שדוטרה לא מפרסמת, אוקיי? לא משלמת פרסום לאף אחד, ואני לא צריכה להציג פה את וולברין, והוא בעצם ירצה בכנס של דוטרה לפני שנתיים, ובעצם הסביר את הנושא של למה, איך זה משתמש, הוא משתמש בזה בשגרת יום שלו, זאת אומרת, למה זה עוזר לו לעשות את הסרטים שלו יותר טוב, למה זה עוזר לו ביום יום, זאת אומרת, שמנים הם לא רק
לקטע של מחלות או דברים כאלה כמו שרק לפעמים נשמע לנו, אלא הרבה יותר מזה. וזה מאוד חשוב שגם ידוענים כאלה מדברים ומשתפים מהמקום של השימוש בחוויה. אבל כמובן הדברים הם חוויות אישיות שלנו הרבה פעמים. אז אירומתרפיסטים וכל מי ששייך לרפואה אלטרנטיבית, אז אני רפואה משלימה, אז אני לא צריכה להציג, אתם יודעים בעצמכם או בעצם משתמשים בשמנים. אני בשמנים נתקלתי בקטע כמו שדוקטור מיכאל דיבר קודם, בעצם מי שהכניס אותי, מי שגילה בפני את העולם הזה של השמנים, היה דוקטור זוהר יגיל, שמיכאל ככה לא השתפך בתוך השיחה, אבל מיכאל דיבר ככה על איזשהו אירוע שהיה לי קצת קטע של ניסיון לברוח מהנושא של איזשהו ניתוח, וכשאתה מחליט לא לעשות ניתוח, אז אתה צריך הרבה דברים שיתנו לך את ההחלטה, איך אתה מתמודד עם זה בכל זאת, ויורד מכל הכאבים שלך, ומצליח לחיות, קביים כבר לא אצלי, אבל זו עבודה מאוד גדולה של שיקום. משם גילית את העולם של הסוג'וק, שלא הרבה יודעים מה זה, אבל זה בעצם שיטה קרויאנית, קצת דומה השתקפויות בכף היד. משם הגעתי לשמנים האתרים. אז זה לא רק מישהו שהוא בעצם במקום הזה של טיפול, מקצועי יכול להשתמש בזה, אלא גם אנשים רגילים במרכאות, כמו אחרים. יש כאן דברים לילדים ומתבגרים, אם זה קטע של הרגעה, או אם זה קטע של פוקוס וריכוז. פוקוס וריכוז לא שייך רק למתבגרים, שייך גם לפעמים למה שאתם רואים פה מצד ימין של אמהות ואבות. זה שייך לאנשים לפעמים בתקופות לחץ, שאנחנו מדברים על קצת יותר סטרס ודברים כאלה. זה שייך לאנשים מבוגרים, צריך לשים לב איך אנחנו משתמשים עם שמנים לאנשים מבוגרים, זה בעצם שייך קצת לכולנו, לא קצת, קצת הרבה לכולם, ואני חושבת שאנחנו, אני חושבת שאנחנו יכולים לדבר על הרבה הרבה יותר מאשר, אתם תראו עוד מעט שזה הרבה מעבר לשמנים, זאת אומרת יש כאן דברים גם מעבר לכך. אז מה יש בשמנים? אז דיברנו על כמה זה נכנס לתוך התא, אז באמת יש פה שמנים שמדברים על נוגדי אביטות ונוגדי לחץ ואנטי של פטריות ומשככי כאבים. בעצם זה נותן לכם למה אמרנו קודם שזה יכול לשמש לכולם. אז אם צמנו ביום כיפור וגמרנו את הצום עם קצת, ככה אחרי שעתיים גיליתי חוסר נוחות מסוימת וכאבי ראש, אז אמרתי, אני לא לוקחת יותר תרופות קובנציונליות של אופטלגין וכולי, כי אני יודעת מה זה יכול לעשות לי חס וחלילה, כי פעם בכמה זמן זה מוריד מישהו שם קצת לקרשים, ופשוט הלכתי והשתמשתי בפסטנס, והשתמשתי בעוד משהו, וככה היה לי אי נוחות בבטן, אז שמתי את הדיג'סט, שעוד מעט אנחנו נדבר עליו, כי הוא חלק ממה שקוראים עזרה ראשונה בבית, ואחרי רבע שעה זה עבר, וזה לא עבר כי רק האמנתי בזה, זה עבר כי באמת השתמשתי. והייתי שמחה קצת ככה, אני חושבת שאנחנו נמשיך ונראה טיפה יותר הלאה, ונבין למה בעצם כל התכונות האלה של השמנים, בעצם מה שאתם רואים פה יכולים לעזור. אז אנחנו רואים שבעצם למה זה עוזר, אז קודם כל זה עזרה ותמיכה לעצמי ולאחרים, באופן מהיר, כמו שסיפרתי לכם עכשיו, הקלה בשרירים ובמפרקים, הדיפ בלו שנדבר עליו, שהוא בערכת משפחה, קופייבה, זה משהו שאותי באמת הציל. זה אחד כאילו השתמשתי בכל מיני שמנים, אבל ברגע שלקחתי את התערובת של שניהם, כל אחד מאיתנו יש את השמן הזה שעשה לו את זה, וגרם לו להאמין לחלוטין בשמנים האתרים. זה היה בשבילי סביב הדבר הזה, סביב הכאבים, השרירים, המפרקים, סביב הנושא הזה. יש את העיכול זרימת הדם, יש טיפול באור, כל הדברים הרלוונטיים היום של מערכת הנשימה, שיפור מצב רוח, דבר מאוד חשוב, מאוד חשוב גם במניעה של דברים אחרים, של מניעה של כל התהליכים בכלל, היכולת שלנו בעצם להתמודד עם איומים סביבתיים, אם זה של מערכת, של דברים של נשימה, אם זה מעבר בין עונות, אם זה דברים קצת מעבר לזה, וקצת לא הספקתי, אבל יש קצת דברים שצריך להוסיף
בשקף הזה של נושא של ניקיון וטיהור של דברים בבית, נושא של אנטי-אייג'ינג, זאת אומרת, בשמנים הטריים אפשר לטפל בהרבה דברים. הם באמת אוצרות טבע ושחקני חיזוק להרבה נושאים. אפשר ככה להתחיל אולי בלנסות לדבר איתם, לדבר אולי מי שבעצם הזמין אתכם פה, דיבר איתכם קצת על קטע של חלוקה קטנה, חלוקה קצרה כזאת לשלושה נושאים. אחד זה הנושא של חיטוי האוויר או מניעת מחלות נגיפיות. אחד זה כל הנושא של ארומה, עיצוב, אנטי סטרס, כל מיני דברים שהם יוצרים של נוחות, של מאי נוחות בעצם לייצר דברים שהם נוחות, איזושהי נעימות בבית. וכל הנושא של ארומה שף, של אוכל פשוט טעים ובריא. אני חושבת שכולנו השתמשנו אי פעם בשמן הטרי בעצם, כי לקחתם תפוז או לימון ועשיתם לו ככה טיפה, הוצאתם לו את התזה, אז בעצם כשהוצאתם בעצם מהקליפה של התפוז או של הלימון, זה בעצם שמן הטרי. אז ארומה שף זה לדעת, לא צריך לדעת, אפשר לנסות פשוט ולטעום, ויש הרבה דברים שאפשר לשים בקטע של איך... איך להכניס את כל הנושא של הארומה ושמנים הטריים לתוך הבית. אז בעצם אפשר לדבר על שלוש פעולות שבלעדיהם, אם אנחנו לא עושים אותם, אז אנחנו פשוט מתים, שזה לאכול, לשתות ולנשום, ואם אנחנו נסתכל על בעצם וננסה לחשוב על מה אנחנו אוכלים, ומה אנחנו שותים, ומה אנחנו נושמים, אז אנחנו יכולים לראות בעצם ששמנים הטריים ממש יכולים להשתתף באופן פעיל ולעזור בכל אחד מהשלוש פעילויות האלה. אנחנו רואים ככה טיזר, את אבי השמנים, את מלך השמנים פה, אבל אנחנו נתייחס קצת לשמנים יותר ויותר בהמשך. אז שלוש עובדות נהדרות על שמנים הטריים. אחד, הם 100% טבעיים ובטוחים. הם יעילים ומשמשים כאמצעי מניעה, והם חוסכים לנו כסף. למרות שלפעמים זה נשמע לכם מהצד שהם מאוד יקרים, אני קצת רוצה ככה לדבר גם על הנושא, להתייחס לנושא הזה. אז דיברנו למה הם טבעיים, אני חושבת שבעצם הצלחתם, כאילו הבנתם ברגע שדיברנו בעצם על הפיור, דרך אגב אני רוצה לדבר על זה שהם, לא כתוב בכל מקום דוטרה, כי זה קצת מוגזם, אבל אני מדברת בעצם על השמנים הטריים של דוטרה, שהם אלה שבאמת אמרנו ברמה מאוד גבוהה, אז הם טבעיים ב-100%, אני לא רוצה ולא יודעת לגבי, יותר נכון, לא רוצה לדבר על שמנים של אחרים. אז הם השמנים האלה מאוד מאוד חזקים, פי 50 עד 70 מסווי טיבול. זאת אומרת, אם אתם חושבים שאוקיי, אני אשים אורגנו, אז בין אורגנו כזה לבין טיפת אורגנו, יש הבדל תהומי. דיברנו על זה שלא נוסף להם שום דבר, ובעצם דיברנו על זה שבכימיה שלהם גם לא הורד שום דבר. אין להם תופעות לוואי, כי אמרנו, אין להם חלבונים, אין להם, הם לא ממכרים, עוד דקה נדבר על איך הם נכנסים למערכת החיסון, הם יכולים להשתמש למערכות בגוף, סליחה. הם יכולים לשמש גם ילדים וגם קשישים, אבל עם הזהירות המתאימה, כי ילדים וקשישים זה מינונים שונים. הם מחזקים את המערכת החיסונית, הם משפרים את מצב הרוח. אולי נלך לשקף הבא, הוא טיפה מדבר קצת יותר. בעצם הוא מדבר על כך שיש לנו, שזה השפעה מאוד חזקה, דיברנו מאשר יסבי טיבול. זה נשמע קצת מוזר, אולי למי שלא רגיל לשמוע, אותי זה הפתיע בתור מישהי שנחשפה לזה בהתחלה. תוך 22 שניות החומר הזה ישר מגיע. גם אם אנחנו מריחים אותו, הוא גם אם לא מגיע ישר למוח, הוא מגיע למוח הלימבי ועושה את העבודה שם ואת ההשפעה. תוך שתי דקות הוא נכנס לזרם הדם, זה הסיבה שאמרתי לכם שכשהרגשתי לא טוב, אחרי רבע שעה, כאילו, זהו זה, כבר שכחתי בעצם למה כיתרתי. אז במהלך 20 דקות הוא משפיע על כל תא בגוף, ובמהלך 2.5 שעות הוא בעצם משפיע על כל החומרים בגוף וגם יוצא. זאת אומרת, דיברנו על זה שאם בשקף הקודם דיברנו על כך שבעצם הם לא ממכרים, הם לא נשארים בגוף, הם פשוט יוצאים ממנו. אז הם משמשים תזונה וחמצן לתאים, אני לא רוצה ככה לעשות איזשהו, שאתם כולכם רואים וקוראים את זה, אבל אולי להתייחס על הקטע של המוח, זה נכנס ישר למוח, מה שנקרא למוח הקדום, למערכת הלימבית, זה אומר שזה ישר נכנס לקטע של ההשפעה, גם על המקומות המתאימים בגוף ועל המערכות השונות, אבל גם על כל הנושא של רגשות ושל בריאות הנפש, בכלל לכל שמן יש את מאחורי הקלעים במרכאות של מה הוא בעצם משפיע, לא רק בקטע של, אוקיי, לקחתי שמן כי כאב לי הבטן, אלא גם משפיע ברמות אחרות. טיפה ננגע בזה.
וכמובן יש לו השפעות קוסמטיות, אנטי-אייג'ינג, זה לא סתם מוסיפים, אתם יודעים, לפעמים לבונה או דברים אחרים, אתם תראו את זה גם על מוצרי לנג-אילנג, דברים נוספים, תראו את זה גם על מוצרי קוסמטיקה שתקראו, אני לא יודעת שתקראו אחרים, ותראו בעצם שבעצם מנסים לתת להם את השמנים, האתרים לא יודעים תמיד, באמת אלה או סינתטיים, אבל אנחנו בדוטרה. אז דיברנו על זה, אז בעצם הדבר השני שאמרנו זה היעילות והשימוש למניעה. בעצם אנחנו מדברים על החיטוי של האוויר. בעצם רציתי להסביר כאן, אנחנו בעצם מדברים על, אנחנו מדברים על מולקולות מאוד מאוד קטנות. ברגע שהן מאוד קטנות, הן בעצם נכנסות לתא עצמו. וברגע שהן נכנסות לתאים עצמם, הן בעצם עוברים את הממברנה של התא. ולכן ההשפעה שלהם היא גם גדולה וגם משמעותית. שמן הטרי מסיס בשומן, בשמן נשא או בשמן אחר. זאת אומרת, אם במקרה חס וחלילה תשתמשו בשמן והוא יהיה לכם לא טוב, אל תרוצו כמו שאנחנו בדרך כלל כאילו רגילים לעשות, לרוץ לשטוף אותו במים, זה לא יעזור. הוא לא מסיס במים. עדיף תחזיקו את השמן קוקוס מופרד של דוטרה, או אם אין, אז זה שמן זית, אבל שמן הטרי מסיס בשמן, לא במים. למה אני מספרת את זה לכם גם? בגלל שבעצם השמנים הטרי הם מולקולות מאוד קטנות שנכנסות לתא. הן מצליחות להיכנות לתא, לפעמים אנטיביוטיקה מסיסה במים, יש לה כל מיני מנגנונים אחרים שמנסים להכניס אותם לפעמים לתאים, אבל בניגוד לזה, שמנים הטרים נכנסים פשוט לתאים כי הם מאוד קטנים, הם מסיסים בשמן, ולכן הם עושים את הפעולה, כי הם גם מצליחים להיכנס לממברנה, וגם התא, שהוא על בסיס שמן ולא בסיס מים, בעצם מצליחים לעשות את הפעולה שלהם שם. ולכן גם אתם תראו שיש מחקרים מדעיים שהכריחו ששמנים הטרים הם יותר יעילים, בטח מתרופות ללא מרשם, ולמעשה הורגים חיידקים ואפשר להשתמש בהם גם כנוגדי חיידקים וגם כנוגדי וירוסים. סימנתי לעצמי ככה, התעמד פעם שאני לא אשכח, אבל אם מישהו ככה רוצה להיכנס קצת יותר, יש כאן בעצם ספרייה שלמה של מחקרים רפואיים, שאפשר להיכנס אליהם ובעצם לראות מחקרים שונים של השמנים. אז שמנים הטרים גם, למה הם כל כך יעילים? בגלל שהם עושים איזשהו חיזוק כללי של הגוף, עלייה בתגובה של ההגנה, זה יכול להיות גם כי הם השתמשתם בהם לפטריות או משהו, נניח פטריות על הציפורניים או דברים כאלה, אבל אפשר גם להסתכל על זה מהקטע של האנטי-סטרס. דיברנו על הקטע של ההשפעה על רגשות, וכשזה בעצם משפיע על מצב רוח רגשי, אז ברגע שאנחנו כולנו בעצם ישנים יותר טוב, פחות לחוצים, עכשיו נזכרתי ששכחתי לקחת אדפטיב, בסדר, מקווה שזה עובר מסך גם בלעדי זה. אז ברגע שאנחנו ישנים יותר טוב, ברגע שכל המצב שלנו הרבה יותר טוב, בעצם המערכת החיסונית שלנו הרבה יותר חזקה. אז יש לנו בעצם את ההגנה בשתי הרמות, גם ברמה הרגשית שלנו, וגם בעצם ברמה של מה שהשמנים עצמם נותנים. שקף הבא, רגע. וקצת על הקטע של הכסף, אז אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לזה, אתם שוב מוזמנים תמיד לדבר עם מי שהזמין אתכם פה לקבוצה, ואני רואה שהזמן שלנו גם בורח, אבל ככה על קצה המזלג או על קצה הטיפה, מה שאתם רואים פה זה דרך אגב למטה, זה מה שדיברתי, מה שאנחנו רואים פה זה בעצם שמן של מנטה חריפה, ככה רואים תעלה, במקרה הזה שמן מנטה מופק מעלים, וככה אתם רואים את זה בהגדלה, אז אתם רואים שזה באמת כאן, זה התמצית של הצמח, ומה שאתם רואים פה זה בעצם את המשמעות של מה זה שמן מנטה. זאת אומרת, אתם קיבלתם, חלקכם קיבלתם דוגמיות, או שאתם קוניתם או תקנו את הערכת משפחה, טיפה אחת, אני לא מדברת על כל הבקבוק הזה של 15 מיליליטר, טיפה אחת זה בעצם 28 כוסות חליטה של תה מנטה. אז אל תשאלו אחר כך למה זה עולה הרבה, כי אחד זה מאוד מאוד חזק, ההפקה שלו היא גם בהתאם, זאת אומרת, תארו לעצמכם כמה צריך להפיק ומה התהליך שבעצם נוצר בשביל להפיק כאן, ותחשבו על בעצם על השימוש של זה, אבל אתם גם לא צריכים לשים הרבה, אתם יכולים להשתמש מעט מאוד, והאפקט הזה של השמנים הוא מאוד חזק, במיוחד גם אם נדבר עוד טיפה על הקטע של הדילול, לשמנים האלה יש בעצם אפקט מאוד, מאוד משמעותי.
הלאה. שלוש דרכים לשימוש בשמנים אטריים, נרוץ טיפה, ארומטי, A, חיצוני T, פנימי, פה ב-T אנחנו קצת נדבר על עוד איזה ניואנסים. אז אם מישהו ינגע באף, הוא יראה שבעצם המערכת העצבית, חוש הריח הוא בעצם החוש היחידי, שאנחנו יכולים, חוש ראייה אפשר להחליף, חושים אחרים אפשר להחליף, אבל חוש הריח אי אפשר להחליף. הוא ישר ישירות קשור דיברנו על המוח ועל המערכת הלימבית, זה בעצם ישר ויסות של רגשות, של זיכרון, של תשומת לב שלנו, ולכן עצם זה שאתם תשאפו, הרבה פעמים שמים את השמנים על כפות הידיים, או על כפות הידיים בעצם, ובעצם נושמים, או ששמים אותו בעצם על נקודות הדופק, וזה בעצם עובר מהר מאוד, בשאיפה, או שמאוד מומלץ, דיפיוזר לי לקח קצת זמן להשתמש בו, גם כשקניתי הוא קצת עמד, וחודשים רבים, עכשיו הוא עובד ממש הרבה, גם בסלון, גם אחד בחדר שינה, כשהילדים היו והיה ככה הרגישו פחות טוב, צריך לשים דיפיוזר בכל חדר, אבל לא ניכנס לגמרי לכל הנושא הזה. האותות נכנסים למוח, אמרנו, בשאיפה כמעט באופן מיידי, וזה מעביר מאוד מהר את התחושות, מעביר את הכאב וכו'. השיטה השנייה היא שיטה של בעצם מריחה. אתם יכולים למרוח בכל מקום, כאילו במקומות שאתם, לא בכל מקום, חס וחליל, אנחנו עוד דקה נראה את הנושא של הבטיחות, אבל כשאתם מרגישים נניח מתח על המפרקים, אם תשים עמודי בלו, אז אפשר למרוח את זה שם. אני בתור סוג'וק לפעמים מורחת גם על ההשתקפויות המתאימות ביד, אבל אתם יכולים למרוח על הרגליים, לתחושה כללית טובה. אם אתם לוקחים איזשהו משהו של פוקוס ומיקוד, אז הנקודות ככה של מאחורי הצוואר הן נקודות נהדרות. צריך לשים לב, ראיתם שיש כאן איזשהו שפה, קשה להכניס את כל מה שיש לדבר על דוטרה, אפילו אני רואה שהזמן רץ לנו וזה עוד מעט שעה, אבל יש פה איזושהי שפה שדוטרה נותנת לגבי השמנים, ועל כל שמן אתם רואים בעצם איך אפשר להשתמש. אני רוצה לציין שבמריחה יש שתי שיטות, זה או בעצם ניט, שזה אפשר לשים אותו כמושהו, כמו שמן לימון, או אורגנו, שלא תנסו, רצוי שלא תנסו לשים אותו כמו שהוא, צריך לעשות עליו מריחה, ולכן עוד מעט נגיע קצת לדוקטור מיכאל שם לתרומה, למה שהוא רוצה לדבר בקורס ובכלל, אבל צריכים לדעת איך להשתמש בשמנים, זה לא רק אתם קונים ומשתמשים, אלא יש ידע נוסף שצריכים לדעת אותו, אבל הכל הוא מאוד מונגש ומאוד, וכמות המידע, אני אתייחס לזה עוד מעט, היא מאוד גדולה. דיברנו על הקטע של בליעה, דיברנו על זה שבא, לדוטריה יש את הסטנדרט של ה-CPTG, הרחבנו על זה רבות, ולכן אפשר להשתמש בזה בבליעה, אפשר להוסיף, דיברנו על ארומה שף, אפשר להוסיף לשמן זית, קצת רוזמרין, תיזהרו, רוזמרין הוא מאוד חזק, לפעמים דרך אגב יש שמנים שהם טיפה יותר חזקים, מוסיפים עם קיסם, אבל לא ניכנס לזה, לפעמים זה טיפות, לימון בטוח אפשר, מאוד קל, אפשר להוסיף את זה לדבש, כואב לכם קצת הגרון, אונגרד או דברים נוספים, ויש גם אפשרות להשתמש, אם דיברתי דווקא, נטפלתי היום לאורגנו, אז נמשיך הלאה, אבל אורגנו הוא שמן באמת חזק. אז אחד השימושים שאפשר לעשות זה לשים אותו למשל בכמוסות צמחיות, אין לי כאן באמת, פעם בא נביא. אפשר פשוט לשים אותו בפנים, לטפטף את שתי טיפות לתוך כמוסה ניטרלית, לשים שמן זית כשמן נשא ולבלוע. ויש גם כמוסות מוכנות כבר של דוטרה, לא של אורגנו, של דברים אחרים. יש כאן דוגמה של לימון, אבל אני רוצה להתייחס אליו טיפה יותר מאוחר. אז ככה, בטיחות, להימנע מכניסה של שמן לכל המקומות, לעיניים, אוזניים, אף, אזורים רגישים אחרים, כל המקומות הפנימיים, לא להכניס. שמן אטרי, אמרנו שמדללים במים ולא שמן אטרי לא מדללים במים, אלא בשמן נשא. במריחה יש שמן קוקוס מופרד שהוא מאוד מוצלח של דוטרה, לא הבנתי בהתחלה למה שמן קוקוס כזה אחרי שראיתי ששמן קוקוס רגיל מתקשה לך וזה לא ממש זה, אז השמן הזה לא עושה קטמים, הוא תמיד נוזל, אבל אסור לבלוע אותו, ולבלוע צריך למשל עם שמנים כמו שמן זית, לא לשכוח מרגישות של אור, במיוחד שאנחנו מדברים על ילדים ועל מבוגרים, להתחיל עם איזשהו משהו שהוא טיפה, גם אם אתם חושבים שאתם עמידים, צריך להתחיל עם משהו שהוא מדולל או עם שוב, לעקוב אחרי כל ההוראות, לשמוע קצת יותר קורס, לא ללכת ישר ולשים את כל הערכת משפחה עליך. ואמרנו שמשתמשים במינונים מאוד קטנים, זה גם עושה אפקט נהדר וגם חסכוני. אז אני חושבת שאתם רואים שיחד עם זה אתם יכולים להיות קצת יותר
הבעלים של הבריאות של, של עצמכם. אני רוצה לאמץ כאן את הביטוי ששמעתי לאחרונה, של בית דוטרי, בית ארומטי, זאת אומרת, אנחנו מדברים, זה איזשהו מבוא היום לשמנים, אבל אני חושבת שזה הרבה יותר מעבר לשמנים, זאת אומרת, במיוחד יש את השמנים שהרבה מטפלים משתמשים, אבל זה הרבה יותר מעבר לזה. יש גם את התערובות, עוד דקה טיפה ננגע על זה, יש ערכות רגשות, שזה נשמע לכם כמו איזה משהו סתם כזה, אוקיי, אז יש משהו שאני קוראים לו פיס, ואני שומע וזה נחמד, ויש צ'יר-אפ וזה עושה לי עידוד, ואוקיי, אז הם קראו לאיזשהו שמן, באיזשהו שם מפתה ונחמד ויפה, ואוקיי. אבל זה לא ככה, כי כשלומדים קצת יותר ונכנסים טיפה לקורס אירומטרפיה של אורלי למשל, ולומדים קצת יותר בפנים, או מסתכלים על החומר בווב, רואים הרבה הרבה יותר את את המידע, את למה, את הכימיה, למה בעצם כל שמן, וזה העולם המדהים שנחשפתי אליו, במיוחד במיוחד בחודשים האחרונים שכולנו קצת יותר בבית, יש לנו קצת יותר זמן, ויותר זמן להתעמק ולהשאיר את עצמנו בהרבה ידע, ויש המון ידע, ידע מונגש כאן, עוד כאן אני אדבר על זה, ואז אתם מבינים בעצם למה שמים בצ'יר. אז אם הדרים ידוע בתור משהו שמעודד את המצב רוח, אז חלק מהדברים יהיו עידוד המצב רוח, אבל זה לא יהיה סתם לשים איזשהו שמן של תפוז או לימון או משהו כזה כי הוא מעודד, אלא איזשהו וריאציות של שמנים שיודעים מה הם עושים, אם זה פיס, אז הם יודעים מה זה עושה קלם, ומה הוא מוריד לך את הסטרס, ומה, כאילו בשביל צ'יראפ למשל, אתה צריך להוריד את הסטרס ולהרים איזשהו, להתעורר גבוה יותר מבחינה אנרגטית, אז יש את הדברים האלה. יש ערכת ילדים שהיא מותאמת של פוקוס ריכוז וקלמר ומלא דברים, ויש להם הרבה דברים מעבר. זאת אומרת, היום הבית הוא בעצם המון מוצרים אחרים, אם זה תוספי תזונה, איך הספרית שלי אמרה, בזמן שאפשר היה ללכת, פתאום השיער שלך קצת פחות דליל. כן, אני חושבת שהוא פחות דליל, כי אני חושבת שאני משתמשת, חוץ מאשר שם פה בקונדישנר, אני משתמשת בתוספי תזונה. אז אם עד עכשיו לגוף היה, לא נשארו לו יותר מדי מינרלים ודברים וברזל ודברים כאלה לאוויר, ואז הוא חסך על השיער ועל הציפורניים, וזה כנראה די הרבה שנים, אז הדבר הזה נותן לי איזשהו חיזוק. אם זה היגיינת הפה, איפה היה פה? יש כאן את המשחת שיניים, אולי הזדמנות אחרת, שפשוט הרופאת שיניים לא הבינה למה עכשיו, היא לא צריכה לשלוח אותי לשיננית, כי לפני שנה היא שלחה אותי ולא הייתי שם, כי זה לא מופיע לה שהייתי בשיננית של המרפאה, אבל אין שום סיבה לשלוח אותי עכשיו, ויש כאן מוצרי טיפוח גוף וקוסמטיקה ומוצרי ניקיון ועוד ועוד, אז הבית של דוטרה זה הרבה מעבר לרק שמנים, וכתבתי לפה עוד משהו, אני חושבת שזה מעבר לרק שמנים, אני חושבת שזה גם קצת משפחה, זאת אומרת, משפחה מעבר לערכת משפחה. אני חושבת שהקבוצה הזאת שאנחנו נמצאים פה, היכולת שלכם להזין לזום כזה, היכולת שלנו לשמוע הדרכות, הקבוצה שאנחנו נמצאים בה היא קבוצה מאוד מפרגנת. היא מאוד נותנת, היא מאוד מנגישה, היא נותנת הרבה מעבר, אם זה אורלי וג'וד, אם זה איגור, שאני מבינה שהוא בעצם האבא של ה... קורסים שעוד מעט נדבר עליהם, דוקטור מיכאל, שפשוט נותן מידע על זה, נכנסים לעולמות של איך אתה מגדיל את המוח הגמיש, וכאילו נחשף למלא דברים, והמידע הוא נגיש, יש קבוצות וואטסאפ, יש קבוצות תמיכה, זאת אומרת, אתם לא נמצאים באיזשהו חלל של קניתם, אז יש לכם כמובן את החונך שלכם, מי שהזמין אתכם לכאן, אבל זה לא שקניתם ובזה נגמר, זאת אומרת, מישהו עשה לכם במחאות מחירה, אלא המידע כל הזמן מונגש. אתם כל הזמן שומעים ויכולים לגשת לכמויות של דברים. זאת אומרת, ושזה לא יפחיד אתכם מצד שני. זאת אומרת, זה בסדר גם להיכנס, לקנות את רק את ערכת המשפחה ולהשתמש רק בזה. ואולי לא להיכנס לכל התחומים האחרים. כבר שמעתי אנשים שאמרו לי, וואלה, תעזבי אותי מאוד זום ועוד מידע, אני לא מסתדר, זה בסדר. אבל זה היופי כאן. איך, פשוט ש... דיברו פה על דוקטור מיכאל פעם אמר שזה כמו מין בית ספר כזה, אתה יכול להיות לא להלב, אתה יכול להיות בבית ספר יסודי, אתה יכול להמשיך לתיכון, לאוניברסיטה, אתה יכול להגיע לגבולות ולדעת יותר ויותר, להבין טיפה, כמו שאמרתי, על איך הכימיה נוצרה, ולא איך הכימיה נוצרה, אלא מה בדבר הזה עובד, ולמה הם ניסו לייצר את זה ככה, אתה יכול להגיע להמון מקומות, ואתה יכול גם רק להשתמש בתוך זה, ולהביא את כל הדברים הנפלאים האלה לבית שלך,
ולדעת גם שהשפעת בדרך על עוד אנשים, אני חושבת ש... אני מטופלת כמה שנים אצל מישהי בשם דורית פרידמן, והיא טיפלה בי עם שמנים, ולא כל כך הבנתי מה היא עשתה כל הזמן, אבל כשהיא נחשפה לשמנים האלה של דוטרה הפעם דווקא דרכי, וכשהיא הביאה את זה לאבא שלה, ושאבא שלה אמר, וואו, מה הבאת לי? זה היה שמן מאלוהים, וכשאני שומעת את זה, אז אני מקבלת בעצם את ההבנה שהדבר הזה הוא הרבה יותר ממה שזה רע, שזה כאילו לכאורה נשמע, היכולת שלי היא לא רק להשפיע על עצמי, היכולת שלי להשפיע על הסובבים לי, היכולת שלי להשפיע, בעצם המעגלי ההשפעה שלנו הם גדלים, וזה אחד הדברים שאותי מדהים בדוטרה, זאת אומרת, זה הרבה מעבר ללקחת שמן ולהשתמש בו, אלא פשוט להיחשף לעולם מדהים של דברים שיש פה, וגם לקבוצה עצמה, ולהיות מסוגלים בעצם להשפיע, כמו שהם בעצם משפיעים עלינו, על הרבה יותר מהחיים של רק עצמנו. ואני חושבת שזה אחד הדברים שגרם לי, ככה, דוקטור מיכאל דיבר על ההייטק, זאת אומרת, זה מין משהו שחי, יש את העולם הזה, יש את העולם הזה, הם מחוברים, הם לא שונים, אבל יש את היכולות לדעת לטפל ולעשות את הדברים בעצמנו, ולהצליח לעשות יותר ויותר. אז תודה לכל מי שבזכותם אני פה, ושנותן לי את הידע יום-יום, ונמשיך הלאה. אז אוקיי, אז איך בכלל מתחילים? זאת אומרת, יש כאלה שקצת מכירים אירומטרפיה, אבל איך בכלל, מה כדאי להתחיל? אז יש כאן ערכה שנקראת, יש אום אסנצ'ל ופמילי אסנצ'ל, המרכז שלה הוא תום שמנים, אז אני אפשר לדבר על שני הסוגים, אבל אסנצ'ל זה בעצם איזשהו בסיס, זאת אומרת, דוטרה לקחה ובעצם בנתה איזשהם, בנתה שישה שמנים בודדים וארבעת הערובות, שבעצם הם הבסיס, ומי שרוצה רק להתחיל, או להתחיל מזה, כדאי שיהיה לו את הדבר הזה. אני אדבר ככה על קצה המזלג, אני עוד מעט אתייחס בסוף ככה, אני מקווה שיש לכם סבלנות להמתין קצת לסוף ולשמוע לקורס של דוקטור מיכאל, אבל אז אני אנסה ככה להגיד לכם טיפה, כי זה אחד הדברים שאנחנו מציעים לכם לקנות בתור משהו התחלתי. אז ככה, עם איזה שמנים כדאי להתחיל, אז בואו ניקח את השמן לימון. אז קודם כל, כולכם יודעים מה זה לימון, ושמתם אותו ב... כאילו, קצת שמן הטרי כזה טיפה, אולי שמתם בגרדת שמן הטרי בתוך העוגה וכו'. אז מה זה פה? אז כאילו, מה מיוחד בזה? למה נותנים לי את השמן הזה? אז דיברנו קצת על מה וכו', אז לימון, שזה עשוי מקליפה של לימונים, עדיין לא פרחים כמו ורדים שקשה להפיק אותם, כי ורד למשל זה להפיק אותו בין השעה 3-5 בבוקר, או משהו בסגנון שבדיוק נופלים לו עלי הכתרת. פה לימון, בבקבוק הזה, שהוא 15 מיליליטר, זה הבקבוקים של דוטרה, יש להם 15 ויש להם 5. בבקבוק הזה יש 50 לימונים בפנים. אז אם מישהו מכם קיבל דוגמית של 1 מיליליטר ולא הבין מה זה הבקבוק הקטן הזה, אז אני עשיתי חשבון, נתנו לכם בעצם בערך ארבעה לימונים שם בפנים. כל טיפה פה היא באמת משמעותית, זה לא סתם, זאת אומרת הדוגמיות האלה זה יש שם. והלימון הזה בעצם למה הוא יכול לשמש, אז הוא רכיב ניקוי מאוד פעיל, אז הוא משמש בעצם, הוא בעצם מרענן ופותר לנו הרבה בעיות, אז הוא יכול לרענן או את המשטחים, הוא מנטרל ריחות, הרבה פעמים אתם יודעים שאם אתם מבשלים משהו ותשימו ריח לימון קצת, אז יוריד את הריח, הוא גם מנקה משטחים כמו שצריך, והוא יכול להחליף חומרי ניקוי טבעיים, אם דיברנו על אחד האופציות של השימוש, אבל מעבר לזה הוא חומר ניקוי ותורם רבות לגוף, הוא משפר את העיכול, הוא תורם לבריאות ולנשימה, אני לא נכנס פה לכל דבר, כאילו דווקא לקחתי את הלימון רגע, דקונת, בתור מין דוגמית כזאת, כי רציתי להגיד לכם שזה נחמד שאתם כאילו שומעים מה הלימון עושה, אבל בעצם לכל לימון מאחורי זה יש מאפיינים רגשיים. אז בעצם הוא גם מסייע למיקוד וריכוז, בא לכם קצת להתרכז, טיפה על האצבעות, להריח, דיפיוזר, זה יכול לשפר לכם את המיקוד והריכוז, זה יכול לעורר ולעלות רמות אנרגיה, בכלל ידוע שהדרים בכלל מעלים רמות אנרגיה, זה מרומם וממריץ מצב רוח ותודעה
האמת שאני פעם ראיתי סרטון שמישהי עלתה, של איזשהו, של ילד, שפשוט דבר על מה לימון עושה לו, וזה עוד לימון, זה עוד לא התערובת, פוקוס וריכוז שיש לנו וכו', מה זה עושה לו, לאיך הוא מצליח להתרכז, הרבה יותר, וזה ילד שכאילו ילדים אפשר לעבוד עליהם במרכאות, או להגיד להם איך להתנהג ומה להגיד. אפשר להשתמש בו בערכה, בבליעה, ישירות במריחה ללא דילול, במריחה ללא דילול, למרות שיש הזרה, כמו שאמרתי, קודם תבדקו שאין לכם תגובה של האור. גם כל מה שאני אומרת פה הוא לא איזושהי המלצה, בכלל כל הפרזנטציה הזאת זה לא המלצה לטיפול, תדברו עם רופא שמטפל, בכלל ילדים, נשים בהיריון וכולי, צריכים טיפה יותר להיזהר. אני רוצה כן להגיד שלימון הוא שמן מאחד הסוגים של השמנים, של שמני הדרים, שהם פוטוטוקסי, ואסור לחשוף את האזור לשמש, זאת אומרת, אם ערכתם אותו, אסור להשתמש, לחשוף את האזור לשמש, אם בלעתם אותו, אין בעיה. אז אני לא רוצה להיכנס לכל דבר, כי הזמן שלנו טס, אבל כן הייתי רוצה שאם במקרה אתם נכנסים וקונים, או חושבים מה השמנים שכדאי לכם לקנות, או להתחיל מהם, אז זה השמנים האלה, אז הייתי רוצה שככה יהיה לכם על קצה המזלג, מה שנקרא. אז יש את הלוונדר, אחד השמנים שבהתחלה לא התחברתי להם, אני ידעתי ששנים אני לא סובלת לוונדר. ככה לאט לאט ניסיתי קצת, ועכשיו אני רואה שאם אני, קשה לי לישון, אני ככה, יש לי בקבוק לוונדר כזה לידי, ואם אני יותר מדי חושבת, אז זה מרגיע, יש גם סרניטי, אבל יש לוונדר. זה נמצא במטבח, לוונדר אפילו מדולל, ברגע שמישהו יש לו חתך של הסלט, ברגע שמישהו יש לו קביעה, ברגע שיש דימום, חבר'ה אצלי בבית, למרות שחלקם קשה להם עם הנושא של שמנים, הם יודעים שלוונדר זה פתרון. אתמול קיבלתי עוד השאלה בוואטסאפ, קיבלתי פריחה, מה לשים? אז לא שיש להם הרבה סוגים, אבל לוונדר. אז אחד, יש את המנטה החריפה, שהיא מקלה על הכאבים, היא טובה נניח, שמעתי על שימוש לצרבות, היא טובה לסיוע של, אני חושבת שאתם הרבה פעמים מכירים את זה, אחד הדברים הפעילים החזקים פה, זה מה שנקרא מנטול, ואז אתם מבינים שזה מרענן את החלל פה, מסייע לפתוח את הדרכי נשימה. יש את עץ התה, עוד אחד מהשמנים שקצת היה לי קשה איתו בהתחלה. לקח לי זמן לפתוח את הבקבוק שם מהערכה. היום ציפורן חודרנית כבר לא הולכים, כבר לא הולכת עם כל מיני פולידין וכל מיני דברים כאילו סינטומיצין שהייתי שמה וכולי, טיפה של מה שנקרא T3, של עץ התה, מללוקה, פשוט עושה את זה. זה עזרה ראשונה לאור, זה טוב לחלל הפה, אם יש הרפסים, מלא דברים. אורגנו זה, כאילו כולם יודעים שאורגנו זה אנטיביוטיקה של הטבע, אז אנטיביוטיקה של הטבע הוא שמירה טבעית על המערכת חיסון, הוא מסייע בפני וירוסים, פטריות, אבל אני רוצה, שוב, דיברתי עליו קודם, זה זהירות מה שנקרא שמן חם, לכן אתם כן צריכים לדעת איך להשתמש בשמנים הללו. אם תשימו אותו ככה, יש סיכוי טוב שיעשה לכם קביעה, ולא הרבה יודעים לבלוע אותו, אז עדיף לבלוע אותו באמת בכמוסה או עם שמן עשה. מה עוד יש בערכה? אז לבונה. לבונה הוא מה שנקרא מלך השמנים. הוא מסייע לשיפור של חילוף חומרים בתאים. הוא בעצם יכול לעשות הכל, הוא מהווה נוגד חיצון. כשאני התחלתי לטוס לחול, בימים שעוד היה אפשר לטוס לחול, ועוד לא כל כך הייתי בקיאה בכל הקטע הזה של השמנים, זה היה, אתם מבינים, זה היה עוד לפני הרבה זמן. אז הסבירו לי את זה ככה, ובעצם לקחתי את השמן הזה, בעצם לקחתי כמה, השמן הזה בתור השמן שיתפל לי בהכל, אם אני אתקע במשהו, לצערי הרב, באמת הייתי צריכה לפתוח אותו, הרגשתי ככה התחלה של מערכת ויראלית, של פעם אחרת פצע בפה, זה, שזה את הריח של קצת, לא קצת, אלא ריח קטורת, אתם בטח תכירו אותו כשאתם תיכנסו. עד כאן דיברנו בעצם על השישה תערובות הרגילות, ה-so-called רגילות, הן של דוטרה, אז הן אחרות, אבל מעבר לזה, בערכת משפחה יש ארבעה, אני רוצה לרוץ עם הזמן, כי אני רואה שאנחנו כבר בשעה ורבע. יש ארבעה תערובות מיוחדות, חלקם פטנטד, של, בעצם של דוטרה, שידעה לשים את הדברים הנכונים, שוב, דיברנו על מחקרים, מה שמים בפנים כדי להגיע לכל דבר, ובעצם יש כאן כמה, יש כאן את התערובת של הבריף, קצת לפעמים אתם מריחים את זה, אז אתם מריחים מאוד חזק את הננה,
היא מקלה לניקוי, מערכת הנשימה, דברים שמאוד חשובים בזמן הזה, ובכלל מהכניסה שלנו לתקופת החורף, היא עוזרת להחלפת עונות, היא מגינה מפני זיהומים, ואתם, למי שקצת יותר מכיר, אז אתם רואים את הדברים, אנחנו קצת דיברנו על ננה חריפה למשל, שדיברנו על כמה היא טובה לקטע של ניקוי, עץ התה שדיברנו, או הלימון, רבנסרה, שזה סוג של אקליפטוס מסוים, אבל דיברנו קצת על אלה שנמצאים גם בערכה, שהם טובים לדברים האלה, אז בעצם הם גם שותפים למערכת הנשימה, זה לא לבליעה. אני לא רוצה להיכנס לכל שם אנחנו משתמשים בו, אבל זה יותר לשאיפה, יש מקומות מסוימים לשים וכולי, אני משוכנעת שדוקטור מיכאל ירחיב על זה יותר. יש תערובת מדהימה שנקראת על המשמר, On Guard, הסיפור של ארבעת הגנבים נשמור למקום לפעם אחרת, והשמנים שיש בהם זה תפוז, ציפורן, קינמון, אקליפטוס ורוזמרין, וזה בעצם נותן בוסט חזק מאוד למערכת החיסונית. בכלל, השמן הזה היה, יש כמה שמנים, סליחה, שהם מין מאוד פורצי דרך ושהשתמשו בהם רבות בדוטרה, מהשמן הזה עשו סבון ידיים, היום אני, בעידן הזה, כולנו כל הזמן שוטפים ידיים, והשמן, ויש להם נוזל ידיים, דיברנו על ארומה של בית דוטרי, אז יש להם משהו שהוא בעצם נוזל ידיים מקציף כזה שמבוסס על השמן הזה, על האונגרד הזה, מצוין, אני מסתובבת איתו עם אלכוהול, כאילו מתכונים אתם גם תקבלו, לא אצלי, אבל אצל דוקטור מיכאל ובהמשך, או בהדרכות אחרות שאתם תשמעו, אפשר לשים את זה קצת עם אלכוהול, מים, ולי אין אלכוג'ל, יש לי את ה, או את המוכן שלהם, או שאני עושה בעצמי, הוא מעלה מצב רוח וממריץ, הוא אנטדלקטי, הוא נוגד פטריות, עזרה ראשונה לכאבי גרון, ככה שאלו אותי, מה, התחיל איזה, תמיד מתחילים לי פצעים לבנים, אז אמרתי, טוב, תיקח קצת אונגר, תיקח קצת מללוקה, תראה אם אתה מתחבר, זה שמן טיפה חזק, תראו למה אתם מתחברים, אבל את העזרה הראשונה הם קיבלו בדוגמית. תערובת Deep Blue היא תערובת נפלאה, היא בעצם משככת מפרקים, שרירים, שלד, צוואר, היא גם, יש בה שמנים שהיא בעצם עושה הרגעה של אי-נוחות בשרירים ובמפרקים, ונוגדת את העיפות. אז זה טוב לעוד דברים שבעצם לפעמים יש לנו דברים קצת, אני רוצה להגיד כרונים, אבל דברים שעובדים עלינו קצת יותר, ואז אנחנו צריכים אולי איזושהי תמיכה בפציעה או בהחלמה. יש הרבה חבר'ה שמשתמשים בה לפני ואחרי אימון. אולי עכשיו שמותר לעבור דירה, אז אם עברתם דירה והיה לכם מאוד קשה, אז כדאי לשים את השמן הזה קצת, את התערובת הזו שתעזור לכם. אתם רואים את הפקק המיוחד, הוא מסמן שהיא ממש ממש לא לבליעה. יש כאן כמה תערובות, זאתי, אונגארד והדייג'סט, שנגע בעוד מעט, שהפכו להיות משהו שהוא ליין שלם של דוטרה, נראה לי שרץ לנו הזמן, אז אנחנו לא נספיק, יש את זן העיכול, זה מה שדיברתי עליו שעזר לי מאוד בקטע של, של הבטן, שוב, שם, בהתחלה היה לי קצת קשה עם, עם השמן הזה, אני חייבת להגיד, אבל כשפתחתי אותו, הוא באמת מדהים, הקושי היה, לא יודעת אם לבלוע אותו, היה לי יותר קל לשים אותו בנשימה, אני רואה ככה שאלה לדיפ בלו, שהייתה שאלה איך משתמשים בדיפ בלו, אז אפשר להשתמש איתו במריחה, אבל אני אתייחס עוד מעט קצת יותר. מה שרציתי רגע, אחד הדברים הנוספים שגיליתי שהוא קצת מקייח ועוזר בליחה, אז לי יש תמיד את ההתחלה הזאת של הסינוזיטיס, יש לי את הדייג'סטן, דרך אגב יש לו שתי שמות, אירופאי ואמריקאי, ולא משנה זה אותו חומר, ברולר, איך שמתחיל לי ככה התחלה של סינוזיטיס טיק, אני שמה את זה, עוזר, אז זה לא רק עיכול, לשמנים יש גם הרבה דברים מעבר, וקצת תלמדו על זה, תשמעו על זה קצת יותר, אז איך תשמעו קצת יותר? אז מי שיצטרף כאן, בעצם לקבוצה, אנחנו, יש הצעה לעשות, לשמוע בעצם איזשהו קורס שנותן לכם את ההתחלה, נותן לכם בעצם את כל השמנים האלה שדיברתי עליהם, איך מתחילים להשתמש בהם. הקורס הזה נפתח ביום ראשון הקרוב, שעה 7 בערב, אתם מוזמנים להיות לפניכן ולא לפספס, והקורס הזה שהוא הקורס באמת נותן לכם הרבה על ההרומותרפיה, הוא קורס
שרגע, שמי שמצטרף אליו בעצם, מי שמצטרף חדש, חודש או חודש שעבר, ורכש את הערכת משפחה, יש שתי אופציות לערכת משפחה, אבל זה תפנו למי שהזמין אתכם, הוא מקבל בעצם במתנה את הקורס הזה, זה קורס שהוא לוקח 5 שבועות, כל מה שדיברתי איתכם עכשיו על שמן, וששאלתם אותי איך משתמשים בדיפ בלו, ושלא הספקתי לדבר על כל מה שרציתי, אז כל דבר כזה יהיה לכם שעה שלמה על כל שמן, זאת אומרת כל שבוע, יום ראשון בשעה 7, ניפגש, אני מקווה שכל מי שיש כאן ועוד רבים אחרים, הזום פתוח למספיק אנשים, ובעצם ילמד על השמנים, אז הרבה יותר ממה שנתתי פה ככה על קצה המזלג, בעצם לכל שמן או לכל תערובת יש הרבה שימושים, ראינו שיש להם את השימושים הרגילים של, הרגילים ב-so called, השימושים של מה משתמשים בהם לצורך פתרון או תמיכה בבעיות מסוימות, אבל יש לה הרבה השפעה של פיזית ומנטלית, כמו שדיברנו על הלימון שהוא לפוקוס, או להעלאת מצב רוח, יש כאן הרבה הרבה מעבר לזה, לכל אחד איזה רגשות שליליים, רגשות חיוביים מביאים לדברים, המון טיפים של do it yourself וכולי, זה קורס שהוא ככה, העלות שלו היא $200, אבל מי שנכנס, שוב, דברו עם מי שהזמין אתכם, מקבל את זה בחינם, זה לא הכל, מי שרוצה לעשות מכך גם עסק, אפשר להיכנס לקורס שנקרא קורס ארומה ביזנס, של זה בעצם מלמד אתכם איך לעשות מזה קצת יותר, קצת הרבה יותר, גם כן 5 שבועות, הוא פשוט יתחיל איך שזה ייגמר, גם כן, מי שנכנס כבר מקבל גם את זה, אם הוא מעוניין כמובן, ומי שמנחה אותו זה... אני מורידה את הכובע, זה דוקטור מיכאל קונסטנטינובסקי, הוא הסביר קצת על עצמו למי שפספס את ההתחלה, הוא בעצם נורולוג בהכשרתו, הוא הרומותרפיסט עם ניסיון של 25 שנה, האמת שמה שאחד הדברים שהביא אותי ככה לשמנים, זה כששמעתי אותו ואת דוקטור זוהר יגאל, שהם שניהם יש להם עבר וידע של שמנים, והם שניהם דיברו כל הזמן על הקטע שהם מחפשים את התואר, ומחפשים את המשהו שהוא פיור, והמשהו שהם יכולים לסמוך על משהו שהוא נכון, דוקטור זוהר יגיל אפילו ניסה להפיק שמנים בעצמו. ודרך דרכם, כי אני אמרתי שאני פחות מכירה זה, דרכם קיבלתי את החוויה שמה שאני בעצם נחשפת אליו הוא בעצם כבר על ההתחלה הטוב ביותר. אז יש לו המון שנות ניסיון, מעל 25 שנה. הוא גם עוזר של נבחרת ישראל, נבחרות אולימפיות בהתעמלות אומנותית, בנושא של רפואה סינית ורפואה ספורט ומנטלי. אני נהנית מכל הרצאה שאני שומעת אצלו. אני חושבת שגם אתם. תהנו, ורגע, הלכתי אחורנית במקום קדימה, ואני חושבת שגמרתי לקשקש, גמרתי לדבר איתכם, וככה, אני חושבת שכדאי שתיפתחו, זה לא סתם סלוגן, לי זה נתן שינוי אחר בחיים, אני חושבת שזה, שדותר איזה 80 מטרים, ועסק עם הדאבל משמעות שלו, ארומטי נהדר, ופשוט תיצרו קשר עם כל מי שיזמין אתכם לזום, הוא יעזור לכם גם לקבל את הקורסים האלה בהנחה, וגם 25% הנחה, וחבצה לטליה, אני רואה ששאלת אם יש הקלטה, אז נראה לי ששם זה מהבהב, אז